באמת לא סיפרתי, זה כזה משהו קטן ומצחיק שקרה לי באירוויזיון, ואף אחד לא ממש יודע עליו. בעצם, אחרי שעלינו לגמר, היה חצי גמר, ואז ישראל עלתה לגמר, ואני, זהו כל מה שרציתי. נורא פחדתי שניתקע כאילו, ולא נעלה לגמר. אז כשעלינו לגמר, הייתי כל כך מאושרת ומרוגשת, וגם חטפתי חום, 39 מעלות, הייתי גמורה. כאילו, 10 ימים, כל מה שרציתי זה לעלות לגמר, מה שהייתי גמר, זהו, אמרתי, אוקיי, עשיתי את שלי. ובגמר הופעתי, הייתי ממש על כדורים. זה לא נראה ככה, כי היו לי 3 דקות להתאפס על עצמי, אבל אחר כך שישבתי בגרין רום, אז הייתי ככה מרוחה על זה, ואגב, ופתאום, כאילו, התחילו לתת לנו מלא מלא נקודות, והיינו מקום ראשון איזה 20 דקות. ישראל הייתה מקום ראשון 20 דקות, התעוררתי לחיים, אמרתי, מה, מה יש מצב שאנחנו זוכים? אני לא מבינה. מה נזכה בזה? לא. פתאום הגיעו מלא מדינות שפשוט לא הצביעו לנו בכלל, והורידו אותנו למקום השישי, ואז עליתי חזרה למקום הרביעי, ושם נשאר, חובן. אבל יש את הרגע הזה שהם אומרים, ישראל! ואז יש איזה, אני חושבת שזה 15 שניות שצריך להתארגן לבמה, כולם רצים, אני עומדת, מישהי פורסת את השמלה, טה-טה-טה-טה, זה, הזמרות ליווי, טה-טה-טה, הכל כזה, צריך להתחיל. והתחלתי את השיר, זה 100 מיליון צופים או משהו כזה, טירוף, אם לא יותר. והתחלתי, הייתי גברת לאור היום, זה, ואז הגיע. ואז יש המבט אחר, ואני מתחילה ללכת, והכוח חודר, ואז אני נתקעת. ממש ככה, אני לא מצליחה לעשות את הצעד הבא. עכשיו, אני מבועטת, כן? אני בכלל צריכה לזכור את המילים, ויש כל כך הרבה דברים להתעסק בהם, למה עכשיו אני תקועה? אתה מסתתר. ואז אני מסתכלת, ואני רואה שהגיטריסט שלי, גיא, שישב בדיוק כמו ג'ון עם כזה כיסא, דורך לי על הסמלה. וקודם כל זה נראה כמו נצח, באמת היו, אולי אפילו לא רואים את זה, אבל היו כאלה, אולי 2 שניות שחשבתי שאני מתעלפת. כי מה אני עושה? מה אני אמשוך? מה אני עושה? הכל כל כך כאילו זוהר וקלאסי. ואז עשיתי כאלה, והוא פשוט קלט וכזה, אתה מכירים את הרעיל כזה? ואז עכשיו אתם שותפים לסוד שלי, של מה שקרה שם. הוא פוטר. יצא לי טוב. ראית? ואם אתה תדרך לי על הסמלה, אגב, לא קרה משהו אחר, אבל לא אתחיל לספר אותו. מה, בצרפת? בצרפת. לא, זה לא איזה שעות עכשיו. לא, זה רק לספר קצר. לא, אין. אני לא יודעת לדבר. אני לעצור אותה בשושה. לא, סתם, זה ממש היה משהו מצחיק שלי. פשוט נתקע לי העקב. הלכתי לג'ון והתחלתי לשיר, ואז פתאום נתקע לי העקב. והוא לא יכול לעזור. לא, רגע, אם כבר, אז בואי, זה היה בצרפת, לפני, אני לא יודע כמה. מלא שנים, שכחתי למילים. לפני זה 4,000-5,000 צופים או משהו כזה, היה משהו מטורף, ואולם משוגע. נכון. ממש. והייתי מופע הפתיחה, ואז שכחתי את המילים, והתחלתי להמהם, ולשאר כל מיני מילים לא קשורות, שלא יודעים, אז אתה מסתכלת על יונתן, שתמיד מציל אותי, הוא אומר לי, אני לא מכיר את המילים, כי זה השיר חדש. החלטתי שפותחת עם שיר חדש. ואז הלכתי אליו, וכשהגעתי אליו, הכיף שלי נתקע בתוך הבמה, ורשתי כזאת שמלה, רק יותר קצרה, צמודה, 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 והוא לא יכל לעזור לי, ואז התחלתי כאילו, תוך כדי עם הום, ולמשוך את העקב, זה היה נורא, באמת אחת החוויות הגרועות. אז גם אתה מפוטר, ג'ון. סתם, אני צוחקת. כן, לא חסרים סיפורים. וואו, מדהים. על במות ודברים נורא נורא מצחיקים שקורים. והג'וקים וזה, וטוב, יש מיליון. והג'וקים, כן. איפה עולה, ג'וקים. השיר. מלא. בסדר, כן. מה שאני עוברת. אנחנו מתחילים. אתם מתחילים את השיר? תתחילו.